בסרטונים הקודמים דנו בטענות של הדת אשר מנסות להוכיח את קיום יציאת מצרים באמצעים לוגיים שונים, אשר מטרתם העיקרית היא לגרום לאנשים להאמין בסיפור יציאת מצרים, ללא קשר לממצאים ארכיאולוגיים. היום נדבר על הממצאים הארכיאולוגיים הקשורים ליציאת מצרים, ונראה האם באמת יציאת מצרים התרחשה. דבר ראשון, נדבר על תיארוך יציאת מצרים. אז מתי הייתה אמורה להתרחש יציאת מצרים אם היא אכן התרחשה? כבר בנקודה זו אנו נתקלים בבעיות חמורות ובסתירות בין המציאות למסופר בתנ"ך. כדי לברר מתי התרחשה יציאת מצרים, נתחיל מהתנ"ך. בספר מלכים א' מסופר כי בניית בית המקדש הייתה בשנה הרביעית למלכות המלך שלמה, שהתרחשה 480 שנה אחרי יציאת מצרים. על פי המתאם בין שנות השלטון של מלכי ישראל בתנ"ך לבין מקורות חיצוניים, מצרים ואשורים, נתון זה ממקם את הזמן בו הייתה אמורה להתרחש יציאת מצרים בשנת 1440 לפני הספירה בקירוב, כלומר במאה ה-15 לפני הספירה. אבל תאריך זה יוצר הרבה בעיות. התנ"ך מספר כי במסגרת עבודות הכפייה במצרים בנו בני ישראל את העיר רעמסס. שם כזה לא ייתכן במאה ה-15 לפני הספירה, שכן המלך המצרי הראשון בשם רעמסס לא עלה לשלטון אלא בשנת 1295 לפני הספירה. לא ייתכן כי העיר נבנתה לפני שהמלך שהעיר קרויה על שמו היה בשלטון. אבל העיר רעמסס, או בשמה המצרי פי רעמסס, לא נבנתה בתקופת רעמסס הראשון, אלא רק בימי המלך המצרי הגדול רעמסס השני, ששלט בין השנים 1279 ל-1213 לפני הספירה. לכן, אם אנחנו רוצים להאמין לתנ"ך, אז יציאת מצרים הייתה אמורה להתרחש בזמן זה. חשוב להדגיש שכבר בנקודה בסיסית זאת יש לנו פער של 200 שנה בין התאריך של התנ"ך לבין המציאות הארכיאולוגית, ועדיין לא דיברנו על שום ממצאים הקשורים לבני ישראל. אולי ננסה שיטה שונה לגלות מתי הייתה יציאת מצרים. אולי נשתמש ברשימת שמות המלכים המצריים כדי לנסות לתארך את יציאת מצרים. מכיוון שהמצרים השאירו תעודות רבות וממצאים ארכיאולוגיים רבים, אנחנו יודעים בדיוק מתי כל מלך מצרי מלך. אז פשוט נתאים בין המלך המצרי לבין התנ"ך. אבל אז אנו מגיעים לכישלון הגדול ביותר של התורה. אנחנו יודעים שלכל פרעה, בנוסף לתואר פרעה, היה גם שם פרטי כמו אחנתון או תות ענח אמון. אנחנו יודעים שהסופרים של התנ"ך ידעו את השמות הללו, כי התנ"ך מזכיר פרעונים כמו פרעו שישק או פרעו נכו. אבל דווקא בסיפור יציאת מצרים, הסיפור החשוב ביותר בתולדות עם ישראל, התנ"ך אינו מציין את שמו של פרעו ומכנה אותו רק בצורה מעורפלת פרעו. למה דווקא בסיפור זה המחבר מתעלם משמו של פרעו? הסיבה היא שהמחבר המקראי ידע את שמותיהם של הפרעונים רק בזמן בו הוא חי וכתב את התנ"ך. אבל בסיפור יציאת מצרים, שאינו מבוסס על אמת היסטורית, הוא השתמש בשם הכללי פרעו. חלק מהחוקרים המאמינים ניסו לקחת אירועים היסטוריים שונים שקרו בהיסטוריה של מצרים וניסו להלביש עליהם את סיפור יציאת מצרים. דוגמה כזו היא סיפור פלישת עם בשם החיקסוס למצרים. אז מי בעצם היו החיקסוס? החיקסוס היו עם כנעני שנשל את המצרים מהשלטון ושלט על מחצית מצרים, הממלכה העליונה, במשך 100 שנה, משנת 1670 לפני הספירה ועד שנת 1570 לפני הספירה. השם חיקסוס פירושו שליטים בני הארצות הזרות. כיום, לאחר מחקר ארכיאולוגי מקיף, התמונה האמיתית של החיקסוס מתגלה לנו, וניתן לראות כי כל ניסיון לקשר בין החיקסוס לבין בני ישראל הוא מגוחך לחלוטין. תקופת החיקסוס מתוארכת לתקופה של 200 שנה לפני התאריך של יציאת מצרים לפי התנ"ך, או 400 שנה לפי התארוך המקובל היום. החיקסוס לא היו עבדים בכלל כמו בני ישראל, אלא הם שלטו במצרים במשך כ-100 שנה. חפירות שנעשו בדלתה המזרחית של הנילוס הצביעו על כך שעלייתם של החיקסוס לשלטון לובטה בתהליך הגירה הדרגתי מכנען למצרים, עד שלבסוף הם שלטו במצרים. החיקסוס הועסקו בכל מיני עבודות במצרים, ולא רק במפעלי בנייה, בניגוד לבני ישראל. מקור מצרי מסוף תקופת החיקסוס במאה ה-16 לפני הספירה, מייחס את גירוש החיקסוס למלך יחמס מהשושלת ה-18, אשר חי זמן רב לפני המלך רעמסס הראשון. יחמס כבש את בירתם של החיקסוס, אבריס, וגירש אותם לעזה. החיקסוס נטבחו וגורשו, לא היו 10 מכות ולא היו שום ניסים. לאחר תקופת החיקסוס, מצרים שבה וחזרה להיות מעצמה צבאית גדולה באזור, גם בניגוד גמור לסיפור התנ"כי שבו צבא מצרים הוטבע בים סוף ונחל מפלה גדולה. אז ניתן לראות בבירור שכל ניסיון לקשר בין החיקסוס לבין בני ישראל הוא מופרך לחלוטין. אז אולי יציאת מצרים התרחשה בכלל בתקופה מאוחרת יותר ולא במאה ה-13. גם זה לא מתאים לממצאים הארכיאולוגיים. האזכור המוקדם ביותר לישראל בטקסט שאינו מקראי מתגלה במצרים. באסטלה מתארת מסעות המלחמה שערך פרעה מר נפתח,
בנו של רמסס השני, בכנען ממש בסוף המאה ה-13 לפני הספירה. דברי המצבה הם, ישראל הוא שם, אין לו זרע. כלומר, עם בשם ישראל הפך לשממה בכנען. ככל הנראה מדובר בהתפארות מוגזמת של פרעו זה, אבל זה עדיין מעיד כי קבוצה כלשהי בשם ישראל הייתה קיימת בתקופה זו בארץ כנען. ואכן, נמצאו גם עדויות ארכיאולוגיות שבאותו הזמן בקירוב החלו להופיע באזור ההר עשרות יישובים שיוחסו להתנחלות בני ישראל. ממצא זה כמובן אינו קשור בשום צורה ליציאת מצרים. אבל אם בסוף המאה ה-13 הייתה קבוצה בשם ישראל בכנען, אז יציאת מצרים הייתה חייבת להתרחש לפני כן. בעקבות הדברים האלה, הקו השולט בארכיאולוגיה הוא להתייחס באופן סמלי לציון 480 השנים שבספר מלכים, ולהניח כי אם אי פעם הייתה יציאת מצרים, אז הייתה חייבת להתרחש בסוף המאה ה-13 לפני הספירה, ולא המאה ה-15, בערך בתקופת שלטון של המלך רמסס השני. לתקופה זו אנו קוראים תקופת הברונזה התיכונה. אז האם יציאת מצרים יכולה בכלל הייתה להתרחש בתקופה זו? לפי הסיפור, צבא מצרים טבע בים, ואיתו רוב האנשים החשובים של מצרים. לא נותרו הרבה אנשים לנהל את המדינה, לא היו עבדים, לא היה עוד בקר, והמדינה הייתה אמורה להידרדר לאנרכיה מוחלטת. אך לרוע המזל, הנתונים הארכיאולוגיים מראים את ההפך הגמור. מצרים הייתה אז בשיא כוחה ושליטתה, המעצמה החזקה בעולם. ולא רק זה, אלא שבתקופה היא מצרים שלטה גם בכנען. אחיסתה בכנען הייתה איתנה, וכל התחום שבין הדלטה של הנילוס לנהר הפרת שבצפון סוריה היה בעצם פרובינציה מצרית, כלומר שטח בשלטון מצרי. מעוזים מצרים הוקמו במקומות שונים בארץ, ופקידים מצרים ניהלו את ענייני האזור. אז בעצם, אם יציאת מצרים אכן התרחשה, בני ישראל פשוט עברו מחלק אחד של הממלכה המצרית לחלק אחר. הם לא באמת יכלו לברוח ממצרים, והם לא יצאו לשום מקום. במכתבי למרנה, מתארים את המצב בכנען כ-100 שנים לפני התקופה הזו, אנו שומעים כי היה די ביחידה של 50 חיילים מצרים להשקיט ציצה או מרד כנגד המצרים בכנען. הממצאים הארכיאולוגיים מראים שהמצרים בנו מערכת מתוחכמת של מצודות וביצורים, אשר אפשרו לצבא מצרים לעשות את דרכו לכנען בפרק זמן של 10 ימים בלבד. מצרים הייתה אימפריה חזקה בתקופה זו, וצבאה לא הושמד בכלל. גם אם רוב הצבא המצרי הוטבע בים סוף, כל קבוצת עבדים שהייתה בורחת ממצרים הייתה נתפסת בקלות על ידי הצבא המצרי שיחלס את כל הביצורים והמצודות שהגנו על דרך המסחר לכנען. רמסס השני, שלתוך תקופתו דוחסים את יציאת מצרים, היה למרבה האירוניה אולי הפרעה הגדול ביותר של מצרים אי פעם. מצרים נשארה מעצמה פורחת ומשגשגת כל ימיו וימי ילדיו ונכדיו, עד לשנת 1100 לפני הספירה, כאשר אשור החלה לעלות. ואנו יודעים שבוודאות בתקופה זו לא הייתה יכולה להתרחש יציאת מצרים, מכיוון שכבר 100 שנה לפני כן עם ישראל היה כבר בכנען. ומה לגבי מספר האנשים שיצאו מצרים לפי התנ"ך? לפי סיפור יציאת מצרים מדובר ביציאה של כ-2.5 מיליון איש. לא תיתכן יציאה של כמות כזו של אנשים ללא שום תיעוד או רישום. המצרים תיעדו כל תזוזה וכל תנועה בממלכה. גם לגבי השהייה של בני ישראל במצרים, אין כל תיעוד. יש בידינו אלפי רשומות של מצודות לאורך גבול מצרים, שבהם המצרים תיעדו ברמה כל כך קטנונית, עד שיש לנו פירוט על משפחה אחת בתשע נפשות, אשר רוצה לחצות את הגבול לעיר טקו, על מנת להשתמש בבאר שלה. אז היינו אמורים למצוא תיעוד של כניסת בני ישראל למצרים, תיעוד של ישיבתם בערים המצריות, וגם את יציאתם. אבל בכל התיעודות אין זכר אחד לבני ישראל. יש בידינו עדויות מצריות מאוחרות של ישראל כקבוצה בתוך ארץ כנען. אבל על בני ישראל הקדומים בתוך מצרים אין לנו אפילו לא רמז אחד. לא בכתובות מקירות מקדשים, לא בכתובות בקברים, לא במגילות, פפירוסים ולא בחרסים. עם ישראל פשוט נעדר, כאויב אפשרי של מצרים, כידיד או כעם משועבד. בנוסף, על פי תזכירים ארכיאולוגיים, האוכלוסייה הפזורה בכנען של אותה תקופה לא עלתה על 100,000 איש. כלומר, זה ייתכן רק אם יותר מ2 מיליון איש מתו בנדודים במדבר, והגיעו לארץ רק פחות מ100,000. זה לא בדיוק הנס שהתנ"ך דיבר עליו. אז אולי המצרים בחרו באופן מכוון להתעלם מבני ישראל לאחר שגרמו להם תבוסה ומוחצת. אולי נחפש את בני ישראל אצל העמים מסביב למצרים. המדינות שסביבו את מצרים היו מדינות אויב שרק חיפשו את ההזדמנות שבה מצרים תחלש, ואז הם יוכלו לתקוף אותה. אך שום עם אחר לא הצליח לערער השלטונה של מצרים בתקופה זו. לדוגמה, האימפריה של החיטים, שהייתה האויב הגדול ביותר של מצרים, דווקא בתקופה זו שבה הייתה אמורה להיות יציאת מצרים, המצרים הם אלו שניצחו אותם שוב ושוב. האויבים של מצרים לא רק היו שמחים להלום בה, אלא גם בוודאי לספר לנו על ההשפלה הגדולה שעברה מצרים בידי בני ישראל.
אך אין שום תיעוד משום עם אחר המתאר את יציאת מצרים. נוביה, שהייתה פרובינציה תחת שלטון מצרי, הייתה שמחה ללגלג ולהתקומם כנגד מצרים, ולספר לנו על יציאת מצרים, אך אין ולו מילה אחת על אירוע זה. בנוסף, עוד פרטים מסיפור יציאת מצרים סותרים לחלוטין את הממצאים הארכיאולוגיים. משה המפורסם לקח לו אישה מדיינית, ואין שום מקורות מדיינים המתארים את ישראל. התנ"ך מתאר כיצד שלח משה שליחים מקדש ברנע למלך אדום לבקש רשות לעבור בארצו לכיוון כנען. אבל לא רק שאין לנו כל רישומים אדומיים לקיומם של בני ישראל הנודדים, אלא שהראיות הארכיאולוגיות מצביעות שבתקופה המדוברת אדום בכלל לא הייתה קיימת. באותה תקופה אדום הייתה מורכבת מנוודים בלבד, והפכה למדינה של ממש רק מאות שנים לאחר יציאת מצרים. גם ממלכת ערד, שתקפה לכאורה את בני ישראל ולקחה מהם שבויים, לא רק שלא הייתה קיימת בתקופת יציאת מצרים כממלכה, אלא אפילו יישוב אחד לא היה שם בתקופה זו. הייתה קיימת שם עיר 1,000 שנה לפני יציאת מצרים. גם לגבי נדודי בני ישראל במדבר, אין שום ממצאים ארכיאולוגיים. על פי הסיפור המקראי, נדדו בני ישראל במדבר 40 שנה, וגם המספר הזה הוא מאוד מאוד מוגזם, עדיין דור שלם של נדודים במדבריות סיני היה אמור להותיר שרידים ארכיאולוגיים כלשהם. הארכיאולוגיה המודרנית מסוגלת היום לאתר גם שרידים דלים ביותר שהותירו אחריהם רועים נוודים. הממצאים הארכיאולוגיים מהמדבר מציגים ראיות לאינספור פעילות רועים מתקופות אחרות, כמו האלף השלישי לפני הספירה, התקופה ההלניסטית והביזנטית. אנו מוצאים עצמות אדם, קברים, כלי קרמיקה, בורות לאחסון ועוד. אך בזמן המיוחס ליציאת מצרים פשוט אין שום ממצאים ארכיאולוגיים. על פי הסיפור העיקראי, בני ישראל חנו בקדש ברנע ובסביבתה הקרובה במשך 38 מתוך 40 שנות נדודיהם במדבר. כלומר, 38 שנים שבהם מיליוני אנשים יושבים באזור אחד וחיים בו את חייהם. חייב להימצא שם לפחות ממצא ארכיאולוגי אחד. רוב הארכיאולוגים זיהו את קדש ברנע בעין קודרת, נעת מדבר גדולה על גבול ישראל, מצרים. האם נמצאו שם ממצאים ארכיאולוגיים? כמובן שכן. נמצא מצודה מתקופת הברזל המאוחרת, בין השנים 586 ל-900 לפני הספירה, מאות שנים לאחר יציאת מצרים. אבל לא נמצא בו אפילו לא ממצא אחד לפעילות בתקופת יציאת מצרים. גם את ציון גבר נזכרת כאתר חנייה של בני ישראל. ארכיאולוגים זיהו אותה בתל השוכן על הגבול בין ישראל לירדן. גם שם נמצאו שרידים מרשימים מתקופת הברזל המאוחרת, אבל שום שריד לישוב מתקופת הברונזה. גם בעיר חשבון, בירתו של סיחון, מלך האמורים, נאלצו בני ישראל לצאת למלחמה. וגם החפירות בתל חיסבן, המקום בו שכנה חשבון העתיקה, הראו כי בתקופת יציאת מצרים לא היה במקום אפילו לא כפר קטן. בעצם, חלק ניכר ממקומות החניה המתוארים במקרא כבר זוהו כמעט בוודאות, ובכל המקומות אין כל ממצא בתקופת יציאת מצרים. מה שכן גילו הוא שבכולם, עד לאחרון בהם, היו יישובים עירוניים מרכזיים במאה השביעית לפני הספירה. גם במקום מזוהה כהר סיני, ששוכן עליו מנזר סנט קטרינה, אין שום שרידים מתקופת הברונזה התיכונה, ואין שום עדות שמיליוני איש חנו שם בתקופה זו. השרידים היחידים הם מהתקופה הביזנטית, 2,000 שנה לאחר תקופת יציאת מצרים. כמובן שיש ויכוח לגבי מיקומו וזיהויו של הר סיני. לא מפתיע בהתחשב בעובדה שאין אף ממצא ארכיאולוגי על שום הר באזור. לסיכום, מיליוני בני ישראל שיצאו ממצרים לפי סיפור התנ"ך, היו אמורים להשאיר אחריהם שרידים ארכיאולוגיים כלשהם. לאחר עשרות שנים של חפירות וחיפושים, לא נמצאה ולו עדות אחת ליציאת מצרים בכל תיארוך אפשרי, גם בתיארוך המוקדם של התנ"ך. אך העובדות הארכיאולוגיות מגלות לנו פרטים חדשים. כל המקומות הנזכרים בסיפור יציאת מצרים לא היו קיימים עד למאה השביעית לפני הספירה. אותה מאה בחי המלך יושיהו, ומקור ד' נכתב. הסופר המקראי שכתב את סיפור יציאת מצרים לקח את הסיפור הקדום, אשר היה מבוסס על אגדת עם, ושיבץ בו פרטים מהתקופה בה הוא חי, המאה השביעית לפני הספירה, על מנת לתת לסיפור תוקף היסטורי. אז מאיכן הגיעו בני ישראל לארץ כנען אם הם לא יצאו ממצרים? לפי הממצאים הארכיאולוגיים האחרונים, מקורם של בני ישראל בכנען, בנוודים ילידי המקום אשר עברו מחיי נדודים לחיי קבע. עם ישראל התגבש בתוך כנען משבטים מקומיים שכבר חיו כאן ויצרו להם חברה משותפת לאחר התמוטטות התרבות הכנענית. לא הייתה יציאה המונית ממצרים ולא היה כיבוש אלים של כנען. סיפור יציאת מצרים הוא הסיפור שמאחוריו התאחדו השבטים הכנענים האלה אל מול אויב משותף ותחת אל אחד. גם אם סיפור זה אינו סיפור מציאותי, הוא עדיין מבטא תקוותם ואמונתם המשותפת של בני ישראל הקדומים. בסרטון הבא נדון על ממצאים הארכיאולוגיים המזויפים על יציאת מצרים.